למרות מה שחלק מהאנשים אולי חושבים, אין שיטת חימום אופטימלית שמתאימה לכל סוג של פעילות. שיטת חימום האופטימלית היא שיטת חימום שמתאימה בדיוק לסוג הפעילות שאתם הולכים לעשות. היום אני אציג לכם כמה שיטות חימום, שאתם תוכלו לבחור מהי שיטת חימום המתאימה לכם ביותר, או אולי לשלב בינם. אנחנו נתחיל ממתיחה סטטית. מה שאני יכול לחשוב עליה, מתיחה סטטית לגב התחתון, עמידה במצב כזה, לשחרר לגמרי את הגוף, מתיחה טובה, עומדים ככה חצי דקה, דקה, מתחמם טוב. מתיחה סטטית כזאת, שאתם מותחים את אזור הכתפיים. מתיחה דינמית. מתיחה דינמית לעומת המתיחה הסטטית זה בעצם מצב שבו אני מגיע לטווח תנועה של המפרק, אבל בתנועה דינמית. חימום מפרקים מאוד מאוד חשוב. בזמן חימום מפרקים אנחנו מפרישים נוזל תת מפרקי, שזה נוזל סוג של סיכה למפרקים שלנו, על מנת להקטין את החיכוך בעת תזוזה. מאוד מאוד חשוב לעשות חימום מפרקים לפני כל תנועה שאנחנו הולכים לעשות, במיוחד למפרקים שהולכים להיות הדומיננטיים בסוג הפעילות שאנחנו מתכננים. חימום בליסטי מקוון. הגוף שלנו עובד בתבניות, ולכן אחת הצורות הכי טובות להכין את הגוף לסוג פעילות מסוימת זה פשוט ללכת מהקהל עד לקשה, כאשר קשה כמובן זה הסוג הפעילות. לדוגמה, אם המטרה שלכם זה לעשות עמידת ידיים, אז בואו נתחיל לנתח את זה. המפרק שיהיה עליו הכי הרבה לחץ זה מפרקי כף היד, אז מאוד מאוד חשוב לעשות עליהם חימום מפרקים, לתת להם לחץ קטן בהתחלה, אחרי זה אפשר לתת לחץ קצת יותר גדול. כשמרגישים שהגוף יותר מוכן לזה, אפשר כבר להחליט. עוד שיטת חימום, עוד סוג חימום שברצוני לציין, זה חימום מנטלי. חימום מנטלי זה בעצם הכנה חשיבתית לאלמנט שאנחנו הולכים לעשות. זה מתאים מאוד כשאנחנו מתכננים לעשות משהו מורכב, משהו שהוא קשה. אם אנחנו באים ישר לעשות משהו שהוא מורכב בלי לחשוב על זה, סיכוי לכישלון די גדול. לעומת זאת, אם אנחנו חושבים על זה, ממש מדמיינים את עצמנו, עושים את האלמנט מההתחלה עד הסוף, בצורה יפה וטובה, סיכוי להצלחה הרבה יותר גדול.